שלום לך, צחי רביבו. אנחנו מדברים היום על החלקה יפנית. הוא מנהל מותג הר סנטר כמובן, אבל לא סתם על החלקה יפנית. אנחנו מדברים על החלקה יפנית לבעלות שיער בהיר. נכון. או מובהר. נכון. מה שהרבה שנים נחשב כמשהו שבלתי ניתן לעשות בכלל. אמת. החלקה יפנית זה למעשה נוסחה שהומצאה ביפן. המציאו אותה ביפן מכיוון שקודם כל היפניות הן חלקות לחלוטין. אז המציאו אותה למעשה לשקם את השיער. החלקה יפנית מחדירה לשיער מולטי-קוליגן, ויטמין ומינרלים חיוניים לשערה. זה התגלגל, ואיפשהו זה הגיע גם לישראל, ובסופו של דבר כשאנחנו מתירים את הקשר הגופרתי של השערה, אז אנחנו למעשה אחר כך יכולים לסגור אותו בצורה שאנחנו רוצים. השערה הייתה מטולטלת לפני כן, אנחנו משקמים אותה ויכולים להפוך אותה להיות חלקה. למה למובהרות הייתה בעיה? על פי הוראות היצרן, אסור לעשות החלקה יפנית לשיער מובהר. לנו בהר סנטר יש ניסיון של כבר מעל 20,000 החלקות בכל הרשת שלנו, ולקחנו את זה הלאה. אנחנו בודקים את זה, אנחנו מנסים את זה, אנחנו מתעסקים עם כימאים, אנחנו מומחים לסיב השערה, יש לנו מעל 30 עובדים בחברה שממש בודקים את זה יום-יום. ובסופו של דבר הגענו לתוצאה שבמהלך השנים, כבר שנה וחצי או שנתיים, אנחנו מוציאים בנות שהן חלקות, אנחנו מבטלים את העניין של ההחלקה הברזילאית. כל בחורה שדורשת החלקה ברזילאית, או כל מיני דברים כאלה ששמעתם על זה, שזה לא מורשע. שיש בזה פורמלין וזה לא בריא. אז באמת, זה חשוב לבדל בין השניים. יש החלקה יפנית והחלקה ברזילאית, זה בכלל לא אותה טכניקה. החלקה, בוא נבהיר את זה פעם אחת. החלקה יפנית זו החלקה שחודרת לליבת השערה. זה מה חלק לצמיתות, מה שצומח בשורש, צומח וצריך חידוש של שורש. אנחנו נותנים אחריות מלאה לזה של כל מה שעבר תהליך נשאר חלק. החלקה ברזילאית לעומת זאת, זו החלקה שלמעשה יש בה קרטין, אבל יש בה גם פורמלין. הפורמלין למעשה כידוע מפחלץ את השערה. ברגע שהוא מפחלץ את השערה, אם נעשה הדמיה קטנה, זה כמו פוליש וקס לרכב, שאתה שם את הפוליש לרכב, ואחרי כמה שטיפות של הרכב הוא נעלם. פשוט החלקה ברזילאית זה משהו ששמים על השערה, עם החפיפות זה הולך ונעלם, אסור לחפוף אותו עם סודיום כלוריד, שמה שיש לנו בשמפואים, ואז התוצאה היא מחזיקה רק לחודש וחצי, חודשיים, שלא לדבר על זה שיש סיכון רב מאוד ללקוחה. נמצאת איתנו כאן הדוגמנית שהבאת, הילה מוזן. הלקוחה שלנו. הלקוחה שלכם כמובן. נראית כמו דוגמנית. ובכל זאת מדגמנת לנו את ההחלקה. אני רוצה להבין, את נולדת עם שיער מטולטל? גלי מטולטל, כן. גלי מטולטל. כן, ממש לא חלק. אנחנו רואים עכשיו תמונה שלך, קודם כל השיער שלך יפה, אני מוכרח לומר. אוהבת יותר חלק. את מעדיפה חלק. רצית לעשות... הם לא מפסיקים להחמיא לי מה שעשיתי. ולא הצלחת לעשות את זה בשום דרך אחרת. אני גם לא הייתי משועבדת ובחיים לא עשיתי פנים. פשוט אמרתי שאם אני עושה, אז אני הולכת כבר על מה שממש יפתור את הבעיה שלא צריך לעשות כל שבוע. את התפתית לעשות החלקה ברזילאית לפני שהגעת ליפנית? לא. לא התפתית לזה. לא, כי ראיתי תוצאות וזה לא ממש חלק. צחי, למה באמת עד עכשיו אמרו שנשים עם שיער מובהר לא יכולות לעשות החלקה יפנית? נשים עם שיער מובהר לא יכולות לעשות החלקה יפנית מכיוון ששיער מובהר עובר תהליך כימי. ברגע שאנחנו צובעים אותו, אנחנו שמים לו רמת חמצן מאוד גבוהה, עברות, כל מיני דברים כאלה. למעשה לשיער יש בלאי מאוד מאוד גבוה. כשלשיער יש בלאי, אז אנחנו לא יכולים אחר כך להעביר אותו עוד תהליך כימי. מה שאנחנו עושים עם הנוסחה שלנו, שנקראת הר סנטר סיסטם, למעשה זו נוסחה שאנחנו פיתחנו, בסופו של דבר אנחנו בונים את השערה. הנוסחה הזו עוצרת את התהליך רגע לפני שהשערה מגיעה למצב שהיא למעשה נפגמת. ואז אנחנו מגיעים לתוצאה הטובה ביותר. אז זאת אומרת, זה מחזיק מעמד לתמיד, אז בעצם צריך לחזור על ההחלקה רק בשורשים? רק בשורשים. רק בשורשים. כל כמה זמן בערך? תלוי בקצב צמיחת השיער שלה, של כל הכוחה. את יכולה לראיין אותו פעם הבאה בתור צחי רביבו. צחי רביבו? אנחנו קצת דומים. האמת שאנחנו קצת דומים בגלל השיער, אבל אז נזכרתי שלצחי יש בכלל קעקוע על השיער, וזה לא שיער בכלל. נכון, זו הדמיית שיער, כמו שעשינו גם בפעם הקודמת. שזה מדהים אותי כל פעם מחדש לגלות. משהו קטן להסביר. הר סנטר זה רשת קליניקות. מה שאנחנו עושים למעשה, מתעסקים בהדמיית שיער, מה שאנשים אחרים, אנחנו מביאים את הבשורות האלה, אנחנו מביאים את הערכת שיער בלייזר, את ההחלקה היפנית לשיער מובהר. אנחנו נוגעים בנישות שאנשים אחרים לא נוגעים. היום כולם עושים החלקה יפנית. החלקה יפנית צריך לדעת לעשות. אם לא יודעים לעשות, יש נזקים עצומים לשערה, השערה יכולה להישבר, השערה יכולה להינזק, ולנו יש את הטכניקות לעשות היום גם על שיער מאוד מובהר, מאוד פגום. על שיער שעבר סברה, שעבר קליאופטרה, על שיער שעבר גוונים. סברה, דרך אגב, זה חומר שאם שמים בשיער, אסור אפילו לצבוע אותו, אסור לשים עליו אפילו חמצן. פעם הבאה שניפגש, תסביר לי מה זה סברה. לא, בפעם הבאה אנחנו נדבר על טריכוטילומניה, וגם תסביר לי מה זה שיער כרוני. תודה רבה.
תודה רבה. תודה.